אם אתם אוהבים ספורט, נהנים מכדורגל, כדורסל, טניס, אירובי, קיממה ספורט זה בדיוק מה שאתם צריכים. בקיממה אנחנו מכוונים גבוה, וכשאתם בוחרים ספורט, בקיממה אנחנו דואגים שתהיו במחנה הכי מדהים. בחוף הים במקמורת, עם בני נוער מכל העולם. במקצועות הספורט השונים אתם תתאמנו במגרשים של וינגייט, יהיו מדריכים של וינגייט. זה פשוט כיף לקור במחנה קיץ ביחד עם חברים מכל העולם. לעבור בלילה פעילויות מגניבות, ואז לקום בבוקר להתאמן בספורט שאתה הכי אוהב. והכל עם המדריכים הכי מקצועיים בארץ. קיממה ספורט, גם נהנים וגם מתאמנים. קיממה זה הקיץ, כי קיממה זה מתכון לקיץ הכי טוב בחיים שלכם.